כן איריס, ספרי, איפה את נמצאת? נשאיר את זה לאחרים לגלות. איזה מקור יפה. לפני שנים רבות נולדה בתל אביב תינוקת יפה ואיריס שמה, עיניים ירוקות לחיים ורודות, שיער זהב ומטולטל מאוד, והיא הפכה לאגדה, אישה יפה וחכמה. אלכסנדר! עוד כנערה בזמן הלימודים רצתה לברוח אל המרחבים, חלמה תמיד על ים, חלמה על אהבה, על מוזיקה, על חופש ושלווה, והיא הפכה לאגדה, אישה יפה וחכמה. נתפייסת לי ליד, נתפייס מיד. אחרי 20 שנה פגשה במסיבה בחור בשם הרצל בחיר ליבה, ומקץ 30 שנה נסעה היא בחיקה את עדי הדר ולי הקטנה, והיא הפכה ללוויה, חזקה ומשפיעה. הלחמניה, עדי החלו הבתנה בערד במצרים. כל דכפין יתה ואכול, כל דצריך יתה ויפסח. השתה אכל לשנה הבאה בערד ישראל, השתה עבדה לשנה הבאה בני חורים. וגם במסעדות ובכל הכיכרות למדו את משנת תורתה, וכל מי שניסה להתמודד איתה הרגיש מיד את חוד לשונה, והיא הפכה לאגדה, אישה יפה וחכמה. תבנה מסת שריר ותהיה חתום ומכותב. כל האפשרויות פתוחות. כן. היקום רק מחכה לך שתבואי. מפה, מפה, משם, מלמעלה, מלמטה. העיקר הוא ישאב אותך אליו בחיבוק חם ואוהב. וואו. זה הסוכריות הצבעוניות, זה כן, זה צבעוני. ומה זה לאורך, זה סתם? לאורך הים? זה השרשרת שתקיף זה האדמה אותך. שאת קשורה ל... זאת הטבעת. כן. עם האדמה. כן. זה עם אדמה. את המשפחה לטיולים היא מובילה, מבשלת תופעה וממציאה, כמו יין טוב היא השתבחה, ומשקולות במרץ היא מרימה, והיא הפכה לאגדה, אישה יפה וחכמה, היא בת 60 בהגדרה, ובת 20 בכל השאר. האחיות שלך פה בבית לא מפסיקות להפליץ בלי הפסקה. תקשיב, זה משהו לא נורמלי הדבר הזה. פשוט מפליצות בלי הפסקה. גועל נפש. אני לא ראיתי בנות אפילו אפגניות ככל שיהיו טהורות משני הצדדים שככה מפליצות. ועל אחת כמה וכמה עכשיו שתיהן גם אפגניות, גם שירזיות שאמורות להיות עדינות, נבות, זקות, בחורות שירזיות. ראית פעם את שושנה מפליצה? שמעת פעם את אסתר תוקעת נוד? לא. אז איך הן חצי אפגניות, חצי פרסיות, ותוקעות נודים בלי הפסקה, אחת על השנייה, ובשקט. כאילו, אתה יודע, אם הם לא ישמיעו קול, לא יריחו. כמו בנות יענה, הפרסיות האלה. זהו, אלה החיות שלך. אלה החיות. אחרי כל השנים ובכל הגלגולים אנחנו עדיין אוהבים. היום כולם יודעים ולכם מצדיעים לאשת חיקי הנצחית. שבונה ללא מילים, ללא צלילים, למעברים של אהבה. והיא הפכה ללוויה,
חזקה ומשפיעה, והיא הפכה ללוויה. חזקה ומשפיעה. מה יחס הצד של הבעיה? ז'רניז.